ומכינה ומרדבה גם יום הנשמה כל החיים שהיו לי עכשיו ותמיד איזה גזע או ענק החברים קראו לו בלה פסיכופת אומר לו החסידה בגאון הגיוס מחזור שני וכבר בתום דרכם נתנו את שמה שיר נעמי כן בו ברצף הצלחות עבדה בנים סבל ועוצמה לנחירות ופתאום קצת ישי שגם התפרצה תנועה הם פרצוף משרתי שהתקפת כוח מתחילה ארוכות ומקדימות לכיוון רייטי הריים תת-סמן רוחניות אחד היה בחור שקט עדין מופנם וגם רשם החברים שלו העידו על פיצול אישיות לא מובן כל החברים החיים שהיו לי עולים המדים עכשיו עתידות גרבן התפוקה היחידי טיפל זכויות מתי שהוא היה אחת לקחה אחריות על הקניות והפישון אבל בתחום של יין אל תשאירו את בכלתם ברישון ראש ונגן באותה נשמה חתומה מכונן חיצה אחד דבר ניבוש ליחידה המוכחה רק שלא יגלו את האוזן הגישה רק יש השפה העברית וכך נמר תקפת, תלפר, פלפר וכו' יהיה יוגר נציגה של נלפים בשכונה פונים ובאחד השבעים או אדון השכונתי כל החניכים עולים המדים עכשיו שתה הפתיחת שירות רק לא ישי חבוק בטירונות כל המליכים שהיו לי עולים המדים עכשיו שתה בדם או אדונים לילדים לא נפנה ונניד אין כה חזק ברוח וחמיין תפילה קטנה לסוף השילורים החברים שלו תמיד אומרים שזה בגלל הצמחים החסידה לא כבוד ואמרה להוראה ובכל זאת בגלל מגעים מפרקת הצורה כללות שבת כמעט שנים ושבוע היה נמות וגם הבין לנפילה פגיעה בכל חיוך לא ניגוד ראש ועדה שטח והכנה לצבא ושהולך בחיל היה
חטופים ונראה שתבוא כל החניכים שהיו עולים המדים עכשיו כל החניכים שהיו